שלום, אני עומרי קרן לפידות מהאחים יוגנד בתל אביב, עם חדשות הצילום, סוגרים את השבוע עם כל מה שחדש בעולם הצילום. השבוע אין לנו יותר מדי חדשות, לא מהחנות ולא מבחוץ, אבל יש כמה דברים ואנחנו נעבור עליהם, וזה גם זמן טוב לומר בהצלחה לכל תלמידות ותלמידי ישראל שהולכות והולכים היום לבית הספר וגם להוריהם. אז בהצלחה לכולכן ולכולכם. אצלנו בחנות המבצע להתקדם לפרופוטו ממשיך, מוזמנות ומוזמנים ללחוץ על ההשטג, לבדוק את המבצע בפייסבוק ובאתר שלנו. מדובר במבצע חסר תקדים, כמוהו לא היה שנים על שנים, אף אחד ביוגנד, לפחות מי שאני ביררתי איתם, לא זוכר כזה מבצע. מדובר בטריידין בהיקפים משמעותיים עד 1,000 ש"ח על הפלאשים הישנים שלכם, כדי לקנות פלאשים חדשים ולהתקדם לציוד פרו-פוטו, חברת עיצוב התאורה המובילה בעולם. אז זה נמשך וזה מה שקורה בחנות. ומהעולם יש לנו מעט עדכונים, יש לנו עדשה חדשה מפנסוניק, טיזינג מרד שכנראה לא יהיה רלוונטי לאף אחד מאיתנו, ועוד הודעה מעניינת מגוגל שאולי לא רלוונטית באופן ישיר לעולם הצילום, אבל הטכנולוגיה שמאחוריה נראית מאוד מעניינת גם לעולמות שלנו. חדשות הצילום, בואו נתחיל. נתחיל מפנסוניק שמשחררת עדשת 24F1.8, ומדובר בעדשה שהיא חלק מסדרה של רביעיית עדשות פריים, היא העדשה השלישית בסדרה שיוצאת לשוק. מדובר בסדרה ייחודית בכך שהמבנה של כל ארבעת העדשות הוא זהה לחלוטין מבחינת המאפיינים החיצוניים, כמעט זהה מבחינת המשקל, עם אותו צמצם, אותה צבעוניות, וכמעט אף אחת מהן ללא נשימת פוקוס משמעותית. שלושת העדשות בסדרה נכון להיום הם 24-1-8, 50-1-8 ו-85-1-8, כשבעתיד תצטרף אליהן גם 35-1-8, מה שיסגור באמת אורכי מוקד קלאסיים מאוד בצמצם פתוח יחסית, כל זה באריזות קומפקטיות מאוד ואולי חשוב יותר זהות, מה שמאפשר החלפה שלהן בתוך ריגים על גימבלים בלי איזשהו צורך מיוחד בתאום, באיזון מחדש וכיוצא בזה. כמו העדשות הקודמות בסדרה, גם ה-24F1.8 מגיעה באריזה פשוטה מאוד, אריזה פלסטית, אבל פלסטיק איכותי מהצד החיצוני, איתומי מזג אוויר לאורך כל העדשה, טבעת פוקוס רחבה ורקה מאוד, וזה פחות או יותר כל מה שצריך, כמובן עם פילטר 67 מילימטר, כמו בשאר הסדרה, שמאפשר אגב עבודה עם פילטרים איכותיים מאוד, במחירים יחסית נוחים, לא מדובר ב-77, ב-82, שהופכים להיות יקרים אפילו כשמדובר ב-UV, ועל אחת כמה וכמה כשמדובר ב-VND או ב-ND, פילטרים יקרים יותר באופן טבעי, אז גם זה מאפשר עבודה באמת בסטים יותר אינדי, יותר עצמאיים, וזה מאפשר באמת כמעט לכל אחת ואחד, ללכת על סט פריים איכותי, קטן וקומפקטי. העדשה תתאזן מצוין על ה-S5, הקטנה יותר של פנסוניק, ותהיה כלילה וקטנטונת על מצלמות כמו ה-S1R. אגב, לכל המידע בנוגע לארגונומיה של העדשה, איך היא מתאזנת על מצלמות, אפשר לגשת לסקירה שעשיתי על ה-50F1.8, שהיא זהה לעדשה הזאת בכל מה שקשור למאפיינים החיצוניים והמכניים, ואני מאמין שגם מבחינת המאפיינים האופטיים נקבל עדשה לא רעה בכלל. אין לי עדיין ממש דרך לדעת את זה, אבל אם נסתכל על מפת האלמנטים, יש לנו 12 אלמנטים ב-11 קבוצות, כשלא פחות מ-7 מהם הם אלמנטים מיוחדים. יש לנו 3 אספרים, 3 ELD ו-1 אולטרה ELD, שאמורים בעיקר לדכא את כל העיוותים הכרומטיים של העדשה. טבלת ה-MTF מראה נפילה בחדות בקצוות הפריים, רלוונטי בעיקר לצילום נוף בסטילס, אבל חשוב לומר זאת, טבלת MTF ב-1.8, אני מניח שבצמצמים סגורים נראה שיפור מאוד משמעותי. לוידאו זה בדרך כלל פחות רלוונטי, אבל גם זה משהו שכדאי לשים אליו לב. אבל כן צריך לומר, טבלת MTF לא מתארת עיוותים כרומטיים, לא מתארת כל מיני דברים שתורמים למה שנקרא תפיסת החדות, הפרספציה של החדות. לצורך העניין, עדשה חדה מאוד עם עיוותים כרומטיים בעייתיים, תתפס כחדה פחות מעדשה, מעט פחות חדה, אבל שיש בה עיוותים סגול וירוק שיוצאים מכל מיני קונטרסטים קשים, אז נצטרך לחכות לקצת יותר דוגמאות שיגיעו. ברגע שהעדשה תצא לשטח, אנחנו כמובן נעדכן כשתגיע אלינו. בדרך כלל מפנסוניק מגיעים אלינו דגמים
קצת מוקדם יותר ממה שהם יוצאים לשוק, וכמובן שנזמין את כולכם ואת כולכן לבוא ולבחון את העדשה. אגב, גם ה-50 וגם ה-85 נמצאות אצלנו בתצוגה, וה-50 אמורה לצאת למחירה סופית סביב אוקטובר, אז ממש עוד מעט. כשתראו את הסרטון, כבר תוכלו לדעת בדיוק איזו מצלמה הוכרזה על ידי רד, אבל כשאני מקליט אותו, עדיין יש לנו רק ממש מעט פרטים מטיזינג שהחברה שחררה ומאתרי שמועות. אני הולך להתייחס לזה, וגם צריך לקחת בחשבון שהמצלמה הזאת הולכת לעלות המון כסף, אין לי מושג כמה, אבל לפי הנתונים הראשוניים שמגיעים, זה הולך להיות בחמש ספרות שלא מתחילות באחד וכמובן בדולרים. אז בואו נתחיל עם מה שכבר ידוע פחות או יותר על המצלמה החדשה של רד. קודם כל, עושה רושם שמדובר בחיישן Vista Vision 8K, זאת אומרת חיישן full frame stills, 35 מילימטר, זאת אומרת 24 על 36 מילימטר או משהו דומה לזה ביחסים של סינמה 16:9 או משהו בסגנון. ויש לנו גם תמונה שמציגה את המצלמה ב-120p 8K, זה משהו שעדיין לא קיים, עד כמה שאני מכיר בעולם הצילום, והמצלמה החדשה של רד עשויה להיות הראשונה שתאפשר את זה. אגב, אם אתם מכירות או מכירים מצלמות שכבר עושות את זה, מוזמנות ומוזמנים לכתוב בתגובות, אני כמובן אשמח ללמוד, זו הדרך הכי טובה לדעת מה קורה בעולם הזה. בכל אופן, מדובר בנתונים מאוד ייחודיים שאני לא בטוח שנמצאים בשוק, והם הולכים להיכנס לתוך מצלמה מאוד יקרה. אני רק חושב על כמות החומר שנצטרך לכתוב לתוך המדיה היהודית והמאוד יקרה של רד. באמת, זה הולך להיות מאוד יקר, אבל מטבע הדברים, כל הטכנולוגיות היקרות בסוף מגיעות גם למטה, והמצלמה הזאת, אמנם לא המצלמה הראשונה שמציגה קונברג'נס אמיתי, זאת אומרת יכולות סטילס ווידאו בתוך אותה מצלמה, הרי 8K זו לגמרי רזולוציה שמספיקה להגדלות סטילס משמעותיות, ו-120p באמת אפשר לצלם עם זה הכל, אבל כן חשוב לזכור שלמרות שהיא מציגה את היכולות האלה, אני לא מאמין שמישהו ישתמש בה לסטילס, וגם רוב צלמות וצלמי הוידאו לא ישתמשו בה, אז היא נחמדה בתור אנקדוטה טכנולוגית, ולחלקים המאוד מאוד גבוהים של השוק שימצאו בשימוש, או החלקים שחייבים להיות אלה שיש להם את המצלמה הכי טובה, או הזו שעושה 8K ב-120. בכל אופן, יהיה מעניין לראות, וכשהחדשות האלה ישודרו, אתם כבר תוכלו לראות את זה. ועדכון אחרון שלא לגמרי מיועד לשוק הצילום, אבל יכול להיות מאוד רלוונטי, גוגל מכריזה על אלגוריתמיקה חדשה להגדלת התמונה ושימור, או יותר נכון, יצירה מחדש של פרטים. היא מציגה את זה על תמונות ממש זערוריות, זאת אומרת, ההגדלה שלה מבוצעת מתמונה של 64 על 64 פיקסלים ל-1024 עד 1024, זאת הגדלה עצומה מבחינת יחס ההגדלה של הדימוי, ואפשר לראות שרמת הפרטים מרשימה ביותר. גוגל מציגה את התמונות המוגדלות מול תמונות רפרנס, זאת אומרת, אלה שצולמו ברזולוציה גדולה מלכתחילה, והתוצאות קרובות מאוד. עכשיו, חשוב לומר שמדובר בהגדלת AI, או יותר נכון הגדלת Deep Learning, הגדלה שמשתמשת באימון מכונה, בזה שהיא למדה המון תמונות אחרות, והיא יודעת שכאשר היא רואה, נניח, צבע כהה על פנים, כנראה מדובר בזיפים, וצריך לייצר את הזיפים האלה בתמונה המוגדלת. זו לא טכנולוגיה שמייצרת מחדש פרטים שלא נלכדו בעדשת המצלמה. לכן אני מניח שהיא לא תוכל לשמש בתחומים מדעיים, בתחומים פורנזיים וכיוצא בזה, אבל לכל מי שרוצה או רוצה להגדיל תמונות לגדלים עצומים, לקחת את ה-A7S3 שלכם ולהפוך אותה למצלמת היי-רז בסטילס, זה יכול להיות מעניין, זה בהחלט יכול לתת משהו שקשה להשיג, וזה כנראה יגיע אלינו מתישהו בקרוב. אני מניח שקודם כל לאמצעי הדחיסה והשימור של גוגל, אחר כך לסמארטפונים, ובמורד הדרך לתוכנות העריכה, ואולי אפילו למצלמות עצמן, זה יכול להיות מאוד מעניין. וזהו, זה העולם שאנחנו חיות וחיים בו היום, עולם שמשלב AI, Artificial Intelligence, אינטליגנציה מלאכותית, ודימות, צילום, יצירה של תמונות מתוך חומרי מציאות, זה עולם מאוד מעניין, מאוד חמקמק ומאוד מניפולטיבי. זהו, עם חדשות הצילום הקצרצרות להפעם ועם ה-1 בספטמבר, מזל טוב לכל תלמידות ותלמידי ישראל ולהורים, אני עמרי קרן לפידות מהאחים יוגנד בתל אביב, כאן בסטודיו הביתי שלי, להתראות.